ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. איך אני אוהבת את הסרטון הזה. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים סופט קוקיז, עוגיות במרקם רך. בצק אחד עם אופציה לאין סוף טעמים. וכל הקטע שזה מה זה קל. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים פשוט, תמשיכו לצפות. בקערת המיקסר עם וו גיטרה, אפשר גם עם הידיים, שמים 200 גרם חמאה רכה וכוס סוכר ומערבלים. מוסיפים ביצה וכפית תמצית וניל וממשיכים בערבוב. נוריד את התערובת מהדפנות ונוסיף 2.25 כוסות קמח, חצי כפית מלח, כפית אבקת אפייה ונמשיך בערבול עד לקבלת גושי בצק גדולים. שימו לב שהבצק צריך להיות דביק וקרמי וזה לגמרי לגמרי בסדר. נחלק את הבצק ל4 קערות ונוסיף להם ממרחים שונים. אני השתמשתי בממרחים האלה שהם סופר טעימים שאפשר לקנות אותם אצל זוהר עולם של אפייה בחולון או בשבלול בנתניה. אני מוסיפה כפית קדושה מהממרח, פה השתמשתי בנוצ'יטלה לבן לוז, ומערבבת היטב עד לאיחוד ושימו לב מכניסה למקרר ל-20 דקות לפחות. בקערה השנייה הוספתי קרם פיסטוק. בקערה השלישית שתי כפיות קדושות מממרח הבייגלה, הוא יותר נוזלי. ובקערה האחרונה ממרח הגוזלוס ועוגיות מערבבת ולמקרר. לאחר הקירור ניקח כף קדושה מהבצק, נשטח אותו ונוסיף מעל שוקולד. אני הוספתי פרלין שוקולד לבן בקרם עוגיות ובפיסטוק ופרלין שוקולד מריר בעוגיית בייגלה ובעוגיית הגוזלוס. אפשר כמובן לשים כל סוג של שוקולד בפנים. ומגלגלים. משטחים מעט ומוסיפים תוספות. איזה חלק כיפי ומושלם. בקרם עוגיות הוספתי עוגיות, בפיסטוק פיסטוקים, בבייגלה בייגלה ואגוזי לוז בנוצ'יטלה. מעבירים לתבנית האפייה עם רווחים גדולים ומכניסים לתנור שחומה מראש ל-175 מעלות כ-12 דקות. וצדם! קבלו כמה טעמים ממתכון אחד ובואו נראה איך זה נראה מבפנים. וואי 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 איזה מגרה, בואו נראה גם את הפיסטוק עם השוקולד לבן. וכל הכיף של העוגיות האלה שהן טעימות גם אחרי יומיים ושלושה. אחרון, קרם עוגיות בשוקולד לבן, וואו. אמא לה ואבא לה, קבלו את הרכות. וואי וואי וואי, אתם לא מבינים כמה שזה רך. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מה הייתם רוצים לראות כאן בסרטון הבא. ונעבור למבחן הטעימה. Oh my god. Oh my god. מה זה הדבר הטעים הזה? מה זה הדבר הזה?